ערב טוב עם ישראל היקר, הסיפור המרכזי, תוכנית שמסכמת השבוע ואולי מסכמת את כל הגשת הרשימות, לא אולי, מסכמת גם את העניין הזה רגע לפני הסוף ולפני ההתחלה של המרוץ הראשון כזה לבחירות, זריקת הפתיחה לבחירות האלה, בחירות שכבר התרגלנו, אחת אחרי השנייה, הערב כאן לצידי יעקב ברדוגו, פרשננו. ערב טוב, ערב טוב. כיף להיות איתך באולפן. הכבוד הוא לי. ולא בלייביו הזה. לא בלייביו הזה, כן. לא בטכנולוגיה הזאת שעוד לא מתקדמת בישראל. לוקח לה זמן. נועם סלע, גם אתה כאן, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב לצופים. סוגרים את הרשימות, זה כבר מתקדם. כן, המנהיגים יצאו לדרך, אחד נשאר. כן, אתה מדבר על חולדאי, נכון? אז הבנתי. זה לפי השיר, שני מנהיגים יצאו לדרך, בים בם בום, ואז הבלון של רון התפוצץ, זה הכל. אחד נפל בדרך, בים בם בום. אתה כבר מזכיר את זה, ברדוגו ונתניהו, תשמע, רואה למרחקים. פירק אותם לגורמים, אני לא זוכר פירוק כזה. אתה זוכר דבר כזה? זה עוד לא נגמר. זה עוד לא נגמר, כי אנחנו עוד נראה בהמשך, תראה, סתכל על, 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 על מה שבעצם יצר על, על הרמטכ"לים האלה, כן, שאנחנו, אני אמרתי את זה קודם, אני אגיד את זה כל הזמן, רטרואקטיבית, אני מאוד מודאג מכך שאנשים האלה, בעיקר בני גנץ הרמטכ"ל. שים לב, בוגי אלון, שניפח בלון של צוללת, התפוצץ, גבי אשכנזי, איך אומרים, שיש לו צדדים אפלים, הוא העיד על עצמו שיש לו צדדים אפלים, כנראה הלך אל תוך הצל של הצדדים האפלים, את האפלים הוא עדיין השאיר לנו, והאנשים האלה, דרך אגב, אוחזים בגרוננו, עדיין בממשלה, בני גנץ ממשיך לשחק עם הפריטטיות, פתטיות הזו, שיש אשמה לנתניהו בהקמתה, בוא לא ניקח, לא נוריד ממנו את העניין, אבל הוא אוחז בגרונו של הציבור הישראלי, עם ששת התיקים שלו, עם האודי ה-8 שלו, אנחנו בטירוף גדול, פירק אותם, לא מספיק, אנחנו צריכים 61. חייבים 61. 61, כן, ללא בנט. ללא בנט, אני חושב. אם בנט זה עוד יותר טוב. אם בנט, בלי, בוא נגיד ככה, אתה יודע מה? אני רוצה 120. כן. בסדר, רוצים. מותר לרצות, הגיע הזמן שנקבל מה שאנחנו רוצים. הערב הזה הוא ערב דרמטי, כי הוא שוב פעם מציג לנו את הסיפור. תמונת מראה של השמאל הישראלי, ירק מתוכן, חסר האג'נדה. רון חולדאי אמר שני מנהיגים, הקים מפלגת הישראלים, הביא את ניסן קורן לידו. ניסן קורן לקח אותנו לבחירות. יפה, והוא ראש עיריית. פירק את כחול לבן. עמוקתה בסלאח א-דין, שלחה אותו. הרי בוא נגיד, הוא היה פקיד ההסתדרות הזה, ניסן קורן. רואים אותם על המסך, תסתכלו, שני הכוכבים האלה. אני דווקא רוצה לדבר על חולדאי, ראש עיריית תל אביב יפו. כן, בוא, אז ראש עיריית תל אביב... אי אפשר להגיד מתל אביב יפו. ראש עיריית תל אביב יפו, לפני כלום, 3 שבועות, חודש עמד, ב8, מול כל עם ישראל, ואמר, אני אקיף את זה. עכשיו, מה הסיפור? זה שוב פעם מראה לנו, חבר'ה, אם אין לך אג'נדה, אם אין לך עקרונות, אם אין לך ערכים שאתה בא באמת למכור, חוץ מי, אני לא יישב בממשלת נתניהו, זה מתפוגג. השאלה מתי בלילה היום נופל האסימון לראש העיר תל אביב יפו, והוא גם הולך הביתה מתל אביב. כי תל אביב זה חלטו. אז הוא היה עושה את זה קודם. חייב ללכת מתל אביב. מי שלא הלך, אם הוא לא הלך תוך כדי הזה, הוא לא הלך עכשיו. יהיה חייב ללכת כי יוליכו אותו. תל אביב היא לא חלטורה, ותראה, רון חולדאי היה תמיד טיפוס לא אהוב. אבל הוא היה מוערך. היה מוערך כראש עיר טוב. היום הוא איבד גם את הערכה, ראש עיר לא אהוב וגם לא מוערך. יש משפט שאומר בכתובים, יש אדם קונה עולמו בשעה אחת, אז יש אדם מאבד עולמו בשעה אחת. בדקה. אותה שעה שהוא עמד מול הטלוויזיות ואמר, אני וביבי שני המנהיגים, ועכשיו הוא יצא, הוא אפילו לא 0.2, 0.3. לא, בשבילך בנימין נתניהו, ראש הממשלה. מה? נכון? אמרת אני וביבי. אז שמעתי גם אצלך גידי. יש כבר גידי. זה סיפרה לסווה. יש לנו גידי או ביבי. הוא אומר 0.2, 0.3 מהקולות. אבל לפני שנמשיך, בואו נראה קודם כל מה יש לנו כאן הערב. הנה. הערב בסיפור המרכזי. שעתיים לסגירת הרשימות, כישלון של חולדאי שפרש מהמרוץ, ויחזור לתל אביב. גם עופר שלח הודיע שלא התמודד. בימין, האם הבית היהודי תרוץ כרשימה נפרדת? מיד כל העדכונים והפרשנויות. רצח אסתר אורגן, השם יקום דמה, כתב אישום מוגש לבית המשפט כנגד המחבל, בג"ץ התיר להרוס את ביתו. ערב באולפן, בנימין אורגן ברעיון.
נתונים מפתיעים, דווקא בשנת הקורונה ועל רקע המתקפות, עלייה נוספת ביציאת חרדים לעבודה. וגם ביקור בחטיבת הקומנדו המוקמת בצה"ל. טוב, אז אנחנו יוצאים חברים לדרך לרגל הרשימות הסופיות, אני אפילו התחתכתי ככה היום, שאלו אותי כולם למה אתה נבעה היום. לכבוד ברדוגו, אבל... חשבתי שאתה מגיש את זה רשימה. אתה אמרת, אובה בלי, אני אבוא זה, ככה, טוב, נו. יאללה, זה יצא ככה. טוב, אנחנו עושים קפיצה לכנסת שם, ליטל שמש, אלאל ביטון רוזן, ערב טוב, חברים. ערב טוב, בועז, כן, מתוח כאן מאוד בכנסת. אנשים מגיעים לכאן עם הרשימות הסופיות, ממש שעתיים כאמור לסגירת הרשימות. זה היה יום סוער מאוד, הלל. מפלגות השמאל החליטו לא להתמודד, רון חולדאי פרש מהמרוץ, דיברו על זה קצת באולפן, אופר שלך פרש מהמרוץ, אבל עדיין מפלגות כמו ירון זליכה שעדיין מתמודד, כלומר השמאל עדיין בבעיה. כן, השמאל בבעיה, ואם בסופו של דבר חגית משה תרד מהעץ ואנחנו נראה כאן רשימה אחת מאוחדת בציונות הדתית, אז באמת תהיה כאן איזושהי זריקת מרץ מאוד מאוד גדולה לציבור הימני וגם לגוש הימין, וכנראה תהיה אפשרות סבירה להקמת ממשלת ימין לראשונה זה זמן רב. יתרה מכך, אנחנו יכולים לחזור גם על הדיווח שירון זליך אמר לערוץ 20, שכנראה הוא בסופו של דבר יפרוש אם הראש שלו עובר אחוז חסימה. השמאל יודע וידוע בכך שהוא לא זורק קולות לפח, בניגוד לימין. לפי מה שאני מבין מהדקות האחרונות, אנשי הבית היהודי כבר אמורים להיכנס לכנסת ולהגיש את הרשימה לבדם. ואם הדבר יקרה... שצריך לומר, הללם, קיבלו הצעות מופלגות מבנימין נתניהו מהליכוד, הצעות לשריונים בתוך הליכוד. חגית משה קצת מתאבדת במהלך הזה. חגית משה... אם בסופו של דבר תגיש את רשימת הבית היהודי לבד, היא תהיה סגנית ראש עיריית ירושלים, חברת כנסת היא לא תהיה. יש לה כאן הצעה מאוד נדיבה לפי מה שאנחנו שומעים, גם לכהן כשרה בכנסת הבאה, בממשלה הבאה יותר נכון, גם לקבל שריון בעשירייה הרביעית של הליכוד, אבל היא פשוט מסרבת. כנראה שיש שם איזשהו דם רע שנוצר בימים האחרונים בינה לבין בצלאל סמוטריץ', שהיא פשוט לא רוצה למחול עליו. בינתיים גם ממש עד הדקות האחרונות בנימין נתניהו משתמש באפשרות שלו לשריין אנשים, הוא משריין את הסופרת גלית דיסטל אטבריאן, משריין את נועיל זועבי על תקן חבר הכנסת הערבי, או המתמודד להיות חבר הכנסת הערבי המוסלמי הראשון בליכוד, יש לומר, וממשיך עם שריונים. שריון נוסף, בוריס אפליצ'וק, שככה פרץ לתודעה דרך התוכנית של בועז גולן, נכון. האולפן הפתוח, להבנתי... יש הרבה חברי כנסת שצמחו בתוכנית של בועז גולן. להבנתי הוא משוריין במקום ה-40, נעיל זועבי במקום ה-39, עדיין המקום ה-36 פתוח לשריון, כמו גם המקום ה-28, שכנראה שמור לנציג מהאיחוד הלאומי, אולי אופיר סופר, אולי שמחה רוטמן. וגם צריך להתקן בו, אז עד הדקות האחרונות נמשכת ישיבת הממשלה, שם דנים בהמשך הסגר, האם לצאת ממנו ביום ראשון, ביום שני, שוב המאבק הזה בין כחול לבן לליכוד, ואלל, אתה מתעדכן במה שקורה בפנים. כן, אז עימות בין יולי אדלשטיין לבין בני גנץ, שאומר לו את הדברים הבאים. יולי, לגנץ, בתור חבר קבינט מדיני-ביטחוני, אני יכול לדבר על אחריות ולתת לך עצות, אבל בסוף אתה שר הביטחון, אתה מחליט בנושא הזה, ואותך ישפטו אותו דבר בקורונה כלפיי. בעצם הוא אומר לו את הדברים הבאים, ההחלטה שאתה עכשיו מבקש להעביר כאן בממשלה, בסופו של דבר תפגע בי ובאזרחי ישראל. בני גנץ פשוט מסרב שם לכל הצעת פשרה שמעבירים לו ככה, אני מדווח. כן. בסופו של דבר יצאו להפסקה, שכנראה לאחריה יחליטו לפתוח חזרה בהדרגה החל מיום ראשון. החלטה מסוכנת לבריאות מדינת ישראל. החלטה מסוכנת וקצת עצוב שהריבים האלה בין כחול לבן לליכוד נמשכים ממש עד הרגע האחרון, כי גם ככה יש בחירות, גם ככה הולכים לבחירות, עם ישראל הולך לבחור. אבל זאת הנקודה. שימו את הריבים האלה בצד, זה פשוט זאת הנקודה. זה נראה כאילו מישהו פה שקוראים לו בני גנץ, נכון? שרוצה שיהיה גל תחלואה באמצע מרץ כמה ימים לפני הבחירות. טוב, אנחנו נמשיך ונתעדכן איתכם במהלך התוכנית. הפתעות גדולות שיהיו, אבל לפחות נסגור את הפינות, להבין לאן אנחנו הולכים, מי השמות שאיתם רצים בבחירות האלה. תודה לכם בינתיים שם בכנסת. אגב, ההערה שלהם, שהחבר'ה שצמחו כאן באולפן הפתוח ומגיעים לרשימות, אז זה לא האולפן שלי, זה האולפן של ערוץ 20, אני רק מגיש אותו, אבל תשמע, דיברו על הרשימות, ויש נושא אחד שהוא מאוד מעניין, זה אני רוצה לקטוע אותך, בועז, לרגע. יש לנו, לא יודע,
אני לא יודע כמה השפעה יש לאולפן הזה. יש רגעים שצריך לעצור את הטירוף. אני לא יודע אם יש יכולת פה, בטח כמה אנשים מהבית היהודי, צופים. בטח כמה אנשים מהייחוד הלאומי, מהאנשים שסמוטריץ צופים בנו. בוא נה, חבריה, תעצרו את השיגאון הזה. מישהו צריך לעצור את השיגאון. הגברת חגית משה, לא מכיר אותה, דיברתי איתה פעם אחת במה חיי, ברעיון משותף. מישהו יכול להרים לטלפון? אנחנו יכולים להרים לטלפון? אולי, תן. מישהו יכול... ברדוגו, אני מזכיר לך... יש פה... מזכיר לך את מה שכולנו זוכרים היטב, נפתלי בנט לא עבר על 1,000+ קולות. וזה הכמות קולות שיש לגברת הזאת. ועל דבר כזה אפשר להפיל. אני אפילו לא חושב על העניין הזה של... אני כרגע לא מגיע לשם. אני אומר, יש רגע מסוים, אתה יודע, שבן אדם מאבד את העשתונות, אתה אפילו נותן לו סתירה כדי לנער אותו. מישהו צריך לנער במילים, חלילה, לא באלימות. מישהו צריך לתת פה את סתירה מילולית. על זה נאמר ברדוגו, משוגעים רדו מהגג, נותרו שעתיים. שעתיים האלה, תזכרו את היום הזה, פחות משעתיים, הן יכולות להיות הקריטיות, כי עם כל הכבוד לבית, לאיחוד לאומי ועוצמה לישראל ביחד, אנחנו עדיין לא ודאים שהם עוברים. האופרציה שיש לבית, לבית היהודי, עדיין קיימת. יש סניפים, יש אופרציה בשטח. אם כל הגוש הזה לא יתאחד, חברים... אבל זה לא קשור. לא, אבל זה חשוב להגיד את הדבר הזה. כי אם כל הגוש הזה לא יתאחד, יש סכנה אמיתית שלא תרבור. מישהו יכול להסביר לי את חגית משה? אני לא מצליח להבין. אני כבר אתן לך הסבר, אבל בואו רגע, אני רוצה להראות קטע קטן מדברים שאמרה היום הילד שקד על הקורונה. תראו את זה. לוקחים עיר מסוימת. מתנפלים עליה בבדיקות תוך יום יומיים, אפשר לסיים את כל העיר בבדיקות. היום במדינת ישראל אפשר לעשות בשיטת פולינג 1,000,000 בדיקות ביום. מנקים אותה כמו שמסורקים קינים, מנקים את כל האנשים החולים. כן. ברגע שהיא לחלוטין ירוקה זה לוקח כמה ימים. אנשים ידעו שיש פיקוח ומי שנתפס מעיר אדומה לעיר ירוקה הוא פשוט נשלח לכלא. טוב, ראינו את הילד שקד בעניין הזה, אבל בוא, אני רוצה, בעניין הקורונה, ואני רוצה כן לענות לך על חגית משה. תראה, חגית משה קפצה מ-0 ל-100 ברגע. יום שלישי לפני שבועיים, מרגישה על הגובה, ודבר אחד היא לא הבינה. דבר אחד היא לא הבינה, והיא לא מבינה עד לרגע זה. את ניר אורבך לא היה קשה לנצח. לא קשה לנצח את מי שריסק מפלגה, גמר אותה, מפלגה נכנסה לחובות. בוא, אז היא ניצחה. בוא, אז אנחנו בהווה. יש כרגע רגע מסוים. שבו אתה צריך מה שנקרא... להתעשת. להתעשת ולהבין את עצמך. עכשיו, אם אתה לא מתעשת, אז תמיד יש את המבוגר אחראי, ותמיד יש מישהו מהצד, וזה לא מסחרה, זה לא מסע ומתן עסקי. תאמין לי, אנחנו יודעים מה זה מסע ומתן עסקי, במסע, אתה יודע, כשיש לך אופציה, אתה מממש אותה בדקה האחרונה, במסע ומתן עסקי. זה מה שאנחנו לומדים בכל מסגרת. אבל זה פה מסע ומתן פוליטי. בסדר, אני חושב שעשה לה בית ספר סמוטריץ', בסדר, יכול להיות שהיא מפסידה. אבל היא לא לומדת מהבית ספר הזה. את מי את רוצה להעניש? היא לא לומדת מהבית ספר הזה. אבל את מי את רוצה להעניש? את מי את מענישה? את עצמה ואת מדינת ישראל. את הציבור. הקדנציה הפוליטית... הרי לא יסלחו לך, גם סגנית ראש עיר לא תהיה. נכון. לא יסלחו לך בשום קונסטלציה. נכון. כמו שלא סלחו להרבה מאוד אנשים אחרים. כל הכבוד, אף אחד לא מבקש שאת תציג אימונים לבן גביר. את רצה כבית יהודי. טוב, חגית משה, הבנת את העניין הזה. אם אפשר להשיג אותך בטלפון, אנחנו ניתן לך... לא, היא עכשיו לא עונה, היא עכשיו בסרטים. מה אפשר לכם, תגידו? מדברים עליה יותר מאשר מכירים אותה, וגברת חגית משה להתעורר, להתעורר. יש דברים יותר חשובים מהיוערה הזאת. טוב, מצטרף לנו. הפוליטיקלי קורקט שלך נהדר. זה לא אומר את האמת, מה? מה לעשות? הולך איתך, זורם איתך יותר קשה. כן, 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 בדיוק. די, אגו, הבנו, היה למישהו אגו, הוריד אותו קצת, עכשיו תורך, תלמדי. יוסי פוקס, פרשננו המשפטי, אהלן. שלום, איזה עוד חורים? לא משעמם גם הפוליטיה. תגיד, נשארו חורים בתיק 4,000 או שכבר זה, אתה יודע, אתה מסתכל ככה, אתה לא רואה כלום? זה התחיל בתור גבינה שוויצרית, ועכשיו זה גבינה מאופשת, הרבה לא נשאר מהתיק. אז בוא תספר לנו קודם כל מה קרה היום. טוב, היום למעשה פרקליטי נתניהו מגישים בקשה לפסילת כל הראיות שהושגו בתיק 4,000 בחקירות של גם בעצם של 3 עדים מרכזיים, משום שהם הושגו שלא כדין. למעשה הבקשה הקודמת לביטול כתב האישום בתיק 4,000 ובתיק 1,000. למעשה הפרקליטות קודם כל צריך להגיד רימתה את בית המשפט. בואו נעשה את הדברים על השולחן. מה שחשוב לומר זה שיש בקשה עוד יותר דרמטית, היא הוגשה כבר. וזה היות ותנאי הסף החוקתיים לא התקיימו, לא היו אישורי יועץ. פרקליטי נתניהו מבקשים לבטל את האישומים בתיק 4,000 ובתיק 1,000.
אבל זה יכול להיות שהבקשה לא תתקבל. יכול להיות שיהיה מה שנקרא תורת הבטלות היחסית. יכול להיות. אוקיי, הייתי עדיף. יכול להיות, כן. ולכן... לא תתקבל, תמשיך הלאה. בהינתן אותו מצב, דבר אחד חייב להינתן פה. שכל תוצרי החקירה שהושגו שלא כדין, ייפסלו. עכשיו, מה קרה כאן בטבע? ונאמר את זה בתמצית, די לסבך פה בהגדרות משפטיות מסובכות. הייתה חקירה קודמת שלא קשורה לתיק 4000. זה פרשת בזק יס. במסגרת החקירה, הם קיבלו צווים שיפוטיים לחקור אנשים שיש להם קשר גם לימים בתיק 4000. זה אלוביץ', ישוע ופילבר. אבל האישור, הצו השיפוטי ניתן, שהוא צו... זה ברשות לניירות ערך? כן. ברשות לניירות ערך, לא משטרה. נכון. כן. ברשות לניירות ערך, הוא צודק, זה מקביל, הוא צודק. ושימו לב, הצו כולל לאיזה חשד, היות וזה פגיעה, אני רוצה לומר לכם, חיפוש במחשבים ובניידים הוגדר גם בעליון כפגיעה החמורה ביותר בפרטיות. תחדד, זאת אומרת שאני נותן את הצו חקירה, או את ה... אני מגדיר את האישור. או, את החשד. את החשד. נכון, מדויק. שוחד, מרמה, לא, ובמה, לא רק איזה סעיף, ואת הסעיף, את החידוד. יפה. מה קורה? הם קיבלו את זה לחקירה של בזק ויס. ואז מה קרה? הם הרחיבו באופן עצמאי, בלי שום אישור, צללו לתוך כל החומרים, איך אומרים, ים וקיינוס של חומרים, ואז הם בעצם הפכו ועסקו בכל הדבר הזה, וחיברו את זה לתיק וואלה, ולחשדות נגד נתניהו, בלי שום אישור, ובעצם בדרך הזאת הם גיבשו תשתית ראייתית על יסוד צווים שהוצאו לתיק חקירה. אבל צריך לומר משהו, כי אנחנו בזמן האחרון, תסכימו איתי חברים, מבלבלים את כולם, ואני אסביר לכם על מה אני מדבר. כי אנשים שומעים שזה הושג שלא כדין, וזה, אבל הושג. צריך להגיד שגם לא הושג. גם אין. או, צריך להגיד גם... זה בדיוק העניין. הרי בא, אני אחדד את מה שאתה אומר, בעצם אומרים, אתה יודע מה? בסדר, אין לנו פירות... כן, אבל הוא עבריין. אין לנו פירות העץ המורל, אבל יש לנו פה אדם... מושחת. שעבר עבירות. מושחת. יש פה עבירות, ולא היא. בדיוק. לא היא. זה הדיוק היותר גדול שצריך אורן פוקס לדייק לנו. ברדוגו צודק, ואני רוצה לומר, אמנם אין לנו את פרי העץ המורל בחקיקה, וצריך לומר את זה, הלכת יששכרוב קובעת כמה מקרים שבהם הפגיעה היא חמורה בזכות של החשוד, הנאשם, תלוי באיזה שלב, ואז התוצרים נפסלים. אגב, בפסק דינו של בית משפט העליון, זה דבר, הערה מעניינת, בנושא אורך, שלא כולם אהבו פסק הדין של השופט סולברג. נזכיר, שבעצם אישור... יועצי נתניהו. נכון, הם קיבלו חומרים מהנייד של יועץ נתניהו, ולמעשה השופט סולברג בפסק הדין אפשר למפרע, אישר למפרע, למרות שהצו ניתן אחר כך, הוא יישאר למפתיע, אבל רגע משפט, כן? לא, לא, אני אוהב את כל מה שאתה אומר, אבל זה עושה לי טוב. אתה יודע מה זה עושה לי טוב, ברדוגו ונועם? אני חייב... אתה אוהד כדורגל, אמנם אתה מפער חמש מתחת הקבוצה שלי, אבל אני חייב להגיד, כשאני שומע את יוסי פוקס מדבר... בוא נגיד, נתנו לכם שתיים. אה, נהדן, נתנו לכם שתיים לפני שבוע. ניפגש בסוף העונה, איך אומרים? לא, אנחנו לקחנו את האליפויות, מתי ראיתם בכלל אליפות? רק תגיד כדורגל, אול פנש. עכשיו תשמע, למה אני מזכיר את זה? כי אני לוקח את כל התיק הזה לכדורגל. אתה יודע למה? כי התיקים האלה נגד נתניהו, החקירות האלה... שופטי כדורגל הם שופטים הגונים יותר... לא לשם אני לוקח. רגע, אני אקח אותך, שופטי כדורגל הגונים יותר בעיניי, ואנחנו יודעים מה קורה במגרשי כדורגל, ואני אין געגוע שאני מתגעגע יותר מאשר למגרשי הכדורגל, בעיקר שרות גביזון אמרה, אחרי דיון שהיום התברר לנו, שהיה של מנדלבליט... שלא כדין אולי. שלא כדין גם כן, בטח עם אותו ידידיה שטרן מהמכון הדמוקרטי, שאסף אותו כדי לעשות סיקור אוהד. אני חושב שמנדלבליט הביא אותם כדי שהם יכתבו עליו את המאמרים, ואז יוצאת רות גביזון ואומרת, היום אנחנו מבינים, אנחנו לא ידענו למה היא אמרה את זה. נתניהו לא יזכה לדין צדק. זה הדבר הנורא ביותר. ולכן, כל מה שאתם מדברים, ויסלח לי אורדין פוקס, ותסלח לי אתה, על הגבינה המחוררת, השוויצרית, ועל האבשה, אני חושב שיש תקלה, לא רק במוקטה בסלח הדין, אלא גם אצל לובשי הגלימות, גם בבית המשפט בירושלים, וגם אלה הלורדים בבית הלורדים. אבל רגע, תנו לי, אני הרמתי לכדורגל, ואתם הורדתם אותי, הבאתם אותי לכדורסל, כדוריד וכדור מים. אני עוד לא צולל, אנחנו לא צוללים כמו בוגי יעלון. אל תפגע בבקפי הספורט הלל. אני אגיד לך לאיפה אני לוקח. בגץ, מנדלבליט וכל התיקים של נתניהו, מבחינתי, כמו בכדורגל, זה השחקן ה-12 של נתניהו. זה עוזר לנתניהו.
רוצה להגיד לך משהו? התיקים האלה וכל זה, זה כמו עדי כדורגל, זה השחקן נוסף. אני לא רוצה לחשוב, יש רגעים מסוימים, אני מקבל את הניתוח עכשיו, ואתה יודע, העולם שלי הוא קודם כל פוליטי, למרות שאני מחזיק תעודת עורך דין בכיס, אני לא רוצה להגיע אפילו למחשבה הזו, כי אני רוצה להגיד לך דבר אחר, לולא הדברים האלה, נתניהו זכאי בדין ובצדק, לקבל את 70 המנדטים, 80 המנדטים של ניצחון האידיאולוגיה הימנית. הייתי ב-96, חלק מהרכב הממשלה של נתניהו, לא כשר, אלא כמתאם שיחות השלום הפלסטינים. 3 שנים הייתי שם מתאם שיחות השלום הפלסטינים. הדרך שנתניהו עשה מפירוק הסכמי אוסלו, הדרך המדינית שהוא עשה במשך 25 השנה האלה, ראויים להרצה, קריסת האידיאולוגיה של השמאל, שהביאה לנו את המושג קורבנות השלום. קורבנות השלום. קורבנות השלום. עוד מתים. הכלכלה של נתניהו, כל אלה היו בדין ובצדק, ולכן אני אומר, כל סיפור תיקי נתניהו נועד להכשיל את זה שנתניהו הכשיל להם את אידיאולוגיה כן, השמאל. טוב. אנחנו, תודה, עורך דין יוסי פוקס, תעבור קצת על כדורגל, תלמד את הטבלה. כן, באמת שפה יש הרבה מה ללמוד גם עם ברדוגו. יש שנים שהיינו למטה, אז אמרנו נהפוך את הטבלה. אז עשו פה הפוך בה והפוך בה דקלומבה. אם להצבן אתכם, אני היחיד שבגיל 55 הולך עם צהוב כחול על היד. אולי רק נגיד... הוא יצא לי כחול, לא טוב. אולי רק נגיד שלמרות מה שאמר ברדוגו על בית משפט המחוזי, עד כה... הוא נתן החלטות משמעותיות, והתגלתה הרוותה של הפרקליטות, ולכן אני בא ואומר, גם אם בקצה, ועדיין, אני חושש ממה שהוא אמר. עדיין אני לא קונה, כיוון שעל המשקולות עומדים פה דברים יותר גדולים, יותר גדולים ממעמד השופטים, וכשאני מסתכל, אני אומר את זה מבלי לפגוע בבית המשפט, לא רוצה לפגוע, אני נאחז רק ברות גביזון. נקודה. יעקב ברדוגו, תודה רבה לך, ותודה גם לך, עורך דין יוסי פוקס. נועם, אתה נשאר כאן. יש לך עוד מה לעשות כאן. שחררת אותי? כן, הנה, מה, אתה רוצה? אני אשמח שאתה תשאר, אמרו לי שאתה צריך להשתחרר. הפסקונת קלה ואנחנו חוזרים. הסיפור המרכזי, חזרנו בהמשך, נחזור גם לכנסת, נתקן מה שקורה שם, ועכשיו מצטרף אלינו פרשננו הצבאי קובי פינקלר, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז אנחנו רוצים לדבר איתך על מה שקורה בסוריה, שוב תקיפות. שוב תקיפות זה נכון. בואו נחבר שני דברים, או בואו נחבר שני דברים, וננסה לעשות בהם סדר. בין שני הדברים, אני לא יודע אם קיים קשר. אתמול בצהריים משוגר טיל, לראשונה מזה הרבה שנים, טיל קרקע אוויר לעבר מטוס של חיל האוויר, מטוס ללא טייס, מטוס מאוד משופר מדגם מזיק, הרבס 450, שעושה בפעילות מודיעינית מעל שמי לבנון. החיזבאללה משגר אליו כאמור טיל קרקע אוויר, המטוס לא נפגע, ממשיך במסיבתו, אבל אז מתחילות להם קבוצות טיעונים בראשותו של הרמטכ"ל, מפקד פיקוד הצפון, ראשי אמן למיניהם, כולל ראש חטיבת המחקר, וכולם מבינים שאי אפשר להבליג על זה ואי אפשר לעבור על זה סדר היום, כי ברור לכל שברגע שאתה שותק ולא תגיב למול החיזבאללה, אז מיד יראו את צה"ל כנרפה. או אז, כעבור 4-5 שעות, מישהו, לא יודע מי, פועל בשמיה של סוריה, באזור מרחב נמל התעופה הבינלאומי של דמשק, כדי לפגוע במטרות איראניות, במחסנים, בתחמושת, ולפי גורמים הערבים שאיתם אני מדבר, גם בסוללות נולמם סוריות. למה? כי הם יורות לעבר המטוסים הללו. הכל היה מתואם מראש, גם עם הסורים, גם עם האמריקנים. מי שעשה את זה ידע לקראת מה הוא הולך, לאיזה מטרות הוא מכוון, ועצם העובדה שעושים את זה ב-10:30 בלילה מדברת על שני דברים. האחד, בראש ובראשונה, ידעו להם הסורים שנמל התעופה הבינלאומי הזה לא משמש ולא משרת רק נוסעים ועוברים ושווים, זה לא כמו שאצלנו שיש קורונה נמל התעופה סגור שם או פתוח. דבר שני, למה להטריח את ראשי המדינה של אותה מדינה שעשו את זה ב-2:00 בבוקר או ב-3:00 לפנות בוקר להיות ערים, אם אפשר לעשות זה גם ב-10:30 בלילה, לסיים את הפרשה הזאת וללך הביתה. בשורה התחתונה, ידע לו מישהו שפועל בשמיה של לבנון ומנסה לפגוע בחיל האוויר בצהריים שהחיזבאללה לא ילך לישון טוב בלילה בסוריה. כן, צריך גם לומר, קובי, שיש פה את ה... זה כבר לא הערכה, אלא מין ידיעה כזאת שסורים לא יגיבו אף פעם.
נכון, זה לוקחים את זה בחשבון, מבינים את כל הדברים האלה, לכן רמזתי ויותר מאשר רמזתי על התאום הזה. התאום הזה קיים כל הזמן בין מי שעשה את זה לבין הרוסים, לבין האמריקנים, וברגע שיש תאום כזה מורחב ונרחב, הם מבינים גם את הצד השני ומשגרים לצד השני, לסורים, כלומר, אל תתערבו ואל תנסו להגיב. למרות זאת, הסורים מגיבים באש נולמם, ומיד הסוללות הללו מושמדות. אז הרווחנו עוד נקודה אחת על הדרך. קובי, ערב טוב. אתה בעצם אומר שהתגובה הצהלית, המסר שאנחנו רצינו להעביר לחיזבאללה, עבר דרך סוריה, כמו שאנחנו רואים הרבה בשבועות, בחודשים, אולי בשנים האחרונות, שבעצם חיזבאללה מנסה להתבסס או עובד בסוריה בצורה מובהקת, וצהל מנסה, מה שנקרא, להעביר מסר דרך הסורים. אבל השאלה המעניינת באמת, איך חיזבאללה, בתוך כל המציאות המורכבת שאנחנו יודעים שקיימת היום בלבנון, עם הקורונה, עם הזה, מה האינטרס שלו עכשיו לנסות להעביר את השטח, או לנסות, מה שנקרא, להגביר את המתיחות? איפה האינטרס של חיזבאללה בתוך כל האירוע הזה? החיזבאללה רואה את עצמו כמגן לבנון. זה בראש ובראשונה, זה המסר שלו, מזה הוא חי, מזה הוא מתקיים. כל התקציב שלו, למרות שהוא ירד באיזה 300 מיליון דולר, ממיליארד ו-100 אלף, ב-100 מיליון, לכדי 800 פחות או יותר, המסר המרכזי שלו שהוא מעביר לעם בלבנון, אנחנו המגינים שלכם. וכל אימת שמישהו ינסה לפגוע בכם, כמו הרחפן שהיה שלשום, כמו אתמול בצהריים שמטוס החיל האוויר יעז בחוצפתו לנוע מעל שמי בתינו הקדושה, אנחנו נפגע בו. אז זה האינטרס שלו, הוא רוצה לשגר את זה, והוא עושה את זה בכל דרך, הוא מעביר את המסרים הללו כל הזמן. כן, קובי, אנחנו בואו נצפה בכתבה שהכנת בנושא. קדימה הסתער. הצורך והבנה בצבא כי מצפון תיפתח הרעה, הביאו את צהל להקים לפני מספר חודשים את אוגדה 99. היום, ולראשונה פותח הצבא, צוהר ראשון להכרת חטיבת הקומנדו החדשה, שהוקמה לאחרונה, והמורכבת כולה מחיילי מילואים, יוצאי יחידת אגוז בגולני. יצאנו לראות כיצד לומדת ופועלת חטיבת הקומנדו במתחם האימונים מחדש, כאן באחת מיחידות צהל, לומדים כיצד לתפעל את עצמך, גם באימוני ירי מאוד מתוחכמים ומאוד מבוססים, גם באימונים בתוך החדרים, להיכנס לפנים ביחד איתם, מאחורנית, בזהירות, עם כל המיומנות הנדרשת מצידם, גם נבקר במתחם שבו הם לומדים כיצד לתפעל בנפגעים חלילה, וגם בנפגעים עצמם, חדר מיוחד שיועד לכך, להיכנס פנימה, נראה כיצד מטפלים במראות הכי קשים שיש, וכמובן גם בצד הנפשי וגם בצד הפיזי, איך מכינים אותם, הכל תחת החטיבה החדשה, 11 שמה של החטיבה הזאת החדשה, תחת אוגדה 99, הנה היא יוצאת לדרך. ראש מטה החטיבה, אלוף משנה במילואים, יאיר הירש, מסביר מה ייעודה של החטיבה החדשה. זה אימון שהוא בעיקר מתמקד בנושא הפרט, הלוחם בקצה, בכמה מוקדים מרכזיים, לחימה בשטח בנוי, כולל ירי חי, שיבול עזרה ראשונה במרחב לחימה מדמה, ואימון של קרב מגע. משלבים גם בעוד כמה אקטים שמטבחים ברמת הלוחם, שבו אפשר גם לעמוד, גם למדוד, וגם באמת להסתפר. משמונה בבוקר, שמונה בערב, יום אחד מאוד מאוד משמעותי. בהמשך לאימונים היותר גדולים של החטיבה, כמו שעשה רק לפני חודשיים בבקעת הירדן. הצטרף להיום ליום אימונים לבסיס היחידה במרכז הארץ. זה מתחיל בלימוד עזרה ראשונה מתקדמת, ממשיך בחדר פינוי פצועים. סמוך לשעת הצהריים, נדרשים הלוחמים שעוברים מסלול אימונים פיזי לבצע ירי בשטח פתוח, ותוך כדי כך, השתלטות על מבנה ותיאורו. בחודש הבא הם יקראו ליום נוסף, ולא בכדי הם זכו באימון הבוחן הצפוני במקום הראשון. הקומנדו פורץ קדימה. כן, טוב, זה הפרק הצבאי, והכל קשור לביטחון, גם כתב האישום שהוגש נגד המחבל הרוצח הניתב של אסתר אורגן, זכרה לברכה, ובנימין, בעלה, מצטרף אלינו. ערב טוב עד כמה שאפשר לומר, אתם עוברים תקופה מאוד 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 קשה. כן, זה מאוד קשה לעבור את הדברים האלה, וגם כל פעם שאני קורא מחדש את תיאור הפיגוע, כמו שהוא מתואר בצורה מאוד מפורטת בכתב האישום והתפרסם היום, הוא הוצג לפניי כבר לפני יומיים, וכל פעם זה כאילו
עושים שחזור לפני העיניים, זה מאוד מאוד קשה. והיום שזה כבר מפורסם כבר עולם ועדה, אז גם כל הילדים רואים את זה, וכל המשפחה, ו... אני חייב לומר לך שבתור מישהו עם ניסיון רב, וקראתי לא מעט, קשה לקרוא את כתב האישום הזה. כן, כל... אבל אני לא מתפלא שהיה שם מאבק ארוך, כי אסתר הייתה באמת פייטרית. גם בחייה, בכל מה שהיה חשוב לה, היא עשתה עד הסוף. ואנחנו רואים שהיא לא נתנה לו בקלות לעשות את זממו, אבל האכזריות שבה זה נעשה מעוררת חלחלה, בהחלט. ולהיות היום בבית המשפט, אפילו שהמחבל היה בוויסי, הוא היה בווידאו קונפרנס, ולא נכח פיזית באולם, לפחות זה נחסך ממני, אבל גם דרך המסך לראות את פניו, אומנם מכוסות במסכה, היה קשה מאוד. זה באמת פני הרשע, הדבר המדהים שאתה קורא את כתב האישום, שאתה אומר לכאורה, לפחות למה שהיה כתוב, שהוא יצא באקראיות ליער, והוא זיהה, ובאותו רגע הוא היה בליבו, אבל הסוויץ' הזה שבן אדם עושה והולך לרצוח בצורה כל כך... לא בן אדם, זה לא בן אדם. זה באמת לא בן אדם. זה יותר מזה, למעשה, זה לא הנושא של אקראי, זאת אומרת, הוא תכנן את הפיגוע, כמובן שהוא לא תכנן לפגוע באסתר, ברוך השם, אנחנו לא מכירים אנשים כאלה, אבל הוא תכנן וגמל בליבו, וזה לא אקראי בכלל, זו תוצאה של ההסתה של הרשות הפלסטינאית. הוא אמר בעצמו, הודע בחקירתו, שהוא עשה את הרצח הזה כדי לנקום את מותו של חבר שלו שמת בכלא הישראלי. עכשיו, הוא לא מת מעינויים, הוא לא מת מזה, הוא מת מסרטן, אותו שגם הוא אגב רוצח בכלל. הוא מת מסרטן וקיבל טיפול שהיה מעל ומעבר אפילו לסל הבריאות שאזרח ישראלי יקבל, אלא אם כן יש לו ביטוח משלים. ולמרות, כמובן, הסרטן גובה קורבנות, אבל הוא יצא לנקום מותו. ולמה? למה הוא עשה את זה? מכיוון שהרשות מסיתה את תושביה ומעלילה, קודם כל מעלילה את האסירים ואת המחבלים, עושה מהם גיבורים, ואחר מכן היא גם אמרה, ודרך כל דרכי התקשורת שלה, שהאסירים הביטחוניים מוזנחים בכלא הישראלי, ואפילו עושים אליהם ניסויים רפואיים, דברים נוראים. כמובן, אז אחרי זה הוא שומע את כל הדברים האלה, ויוצא ופוגע ורוצה... במקרה הזה אישה, זה מראה עד כמה הוא גיבור באמת. זה רק מראה את ה... אתם נמצאים ביישוב שהוא יישוב עם אופי, את ה-20 שנה אני מבין שם בטל מנשה. אני רוצה להיכנס לך רגע לשולחן שבת. איך אתם מתנהלים היום? משפחה שהרי רגילה לחיות ביחד והכל ביחד. אנחנו ממשיכים להיות ביחד. הילדים שלי אומנם כבר גדולים ומפוזרים, כל אחד גר במקומו, חוץ מהשני הצעירים יותר, אבל מאז הרצח אין כמעט שבת שלא כולם מגיעים. שולחן השבת עדיין מלא וגדוש ומלא בשמחה ובאהבה, כי אנחנו רוצים להמשיך את דרכה של אסתר, וזה ניכר בכל פינה בבית, וזה ניכר אצל כל הילדים, בדרך שבה הם מתנהלים, בדרך שבה הם מתמודדים. וכמובן, אנחנו גם מוקפים בקהילה נפלאה. שגם פארק מסביב. אז אנחנו כרגע גם פועלים הרבה כדי להנציח את זכרה בזה שנהפוך את המקום של הרצח הזה, שהוא המקום יפהפה, ואני מזמין את כל הצופים לבוא ולבקר בצפון השומרון, ולבקר בטל מנשה ביער רחן. מקום נפלא, אנחנו רוצים גם להנגיש אותו לרבים ולהפוך אותו לפארק, כדי שהוא יוכל להיות באמת, שכולם יוכלו ליהנות ממנו. אז אני חושב שהסיפור שבנימין מתאר פה, על שולחן השבת שלהם, על הרצון שלהם להנציח את אסתר, הוא בדיוק תמצית ההבדל בינינו לבינם, בין האויב הערבי, האכזרי, שאיבד צלם אנוש, לבין אנשים שהם חפצי חיים, שוקקי חיים, רוצים להאדיר את החיים ולחיות בשלום ובבטחה ובהרמוניה, כמו שאסתר הייתה, לעומת הרוצח המתועב והשפל הזה. זה מלמד לצערנו בצורה כל כך חשופה ועצובה את ההבדל בין התרבויות, את ההבדל בין העמים, שכל כך רחוק אחד מהשני, שוחרי מוות אל מול שוחרי חיים. זה נכון, אבל אני רוצה לומר שיש גם בצד הפלסטיני אנשים שהם גם שוחרי חיים. נכון. ואני פגשתי חלק מהם, ואני בקשר עם חלקם, גם לפני הרצח, אבל גם אחרי. ואני חושב שיש בכל זאת עם מלדבר. עם ההנהגה של הרשות הפלסטינית, כמו שהיא היום, היא הבעייתית, מקור הרשות. זה ממש, הם תומכים בטרור באופן מוצהר, משלמים מסכורות למחבלים. אותו מחבל שכרגע יושב בכלא על רצח אסתר,
וישב לכל אורך חייו, כי אין ספק בכלל שהמשפט הפלילי ייקח כמה זמן שהוא ייקח, אבל לבסוף הוא יקבל גזר דין של עונש מאסר עולם, ללא ספק. אבל הוא כבר משפחתו מקבלת היום משכורת של 4,500 שקל, שזה הרבה מעבר למשכורת ממוצעת ברשות. וזה משולם באופן רשמי על ידי הרשות הפלסטינאית, אגב, מכספים שגם הם מקבלים, גם ממדינת ישראל וגם ממדינת העולם. אני רוצה, בנימין, לסיום לשאול אותך על ההחלטה הזאת של בג"ץ, שדחה את העתירה נגד הריסת, אני לא אקרא לזה בית המחבל, אבל זה הפתרון? הנושא של הריסת בתים הוא נושא הרתעתי בלבד, זה לא עונש, זה חלק קטן ממה שנשאר, ממה שנקרא סל הרתעה שהיה קיים פעם. פעם הרסו בתים, גירשו לעזה, שללו כל מיני זכויות וכו'. מה שנשאר זה רק הריסת בתים היום, ולפחות בכלי הזה עדיין אפשר להשתמש, אז צריך להשתמש בו על פי שיקול דעתו של המפקד הצבאי, זה נושא הרתעתי. אבל זה כלי שצריך להשתמש בו, אבל הוא לכאורה רק כלי אחד, היה צריך לעשות הרבה יותר, ובעיקר בנושא הכלכלי. היום הרבה מאוד מהמחבלים יוצאים ממניעים כלכליים. כדאי להם לצאת. הוא הורג יהודי. מסדר את המשפחה. עתידו מובטח. הוא יושב בכלא הישראלי בתנאים לא רעים בכלל. יאכל וישתה על חשבון משלם המיסים הישראלי. אם הוא יחוסל, הוא יהיה שהיד, והמשפחה תסודר. בוודאי. וכשהוא ישוחרר, גם כן, על פי אורך מאסרו, הוא גם יקבל דרגה מאוד גבוהה ברשות. בנימין אורגן, חייב לומר לך שאתה מעודד אותנו. תודה רבה. כל עם ישראל שמחבק אותנו ועוטף אותנו באהבה, מחזק אותנו, ואני... שלא תדעו צער, אף אחד, אף בית בישראל. תודה רבה. שתפים בצערכם. אנחנו נצא להפסקה קצרה, מיד נשוב. הסיפור המרכזי, חזרנו, מדברים על החברה החרדית, עובדת, לא עובדת, מצטרף אלינו יחיאל עמויאל, מנכ״ל קרן כיוון מבית קרן קמח, שזה קידום מקצועי חרדי. אני, לצופים שלנו אמרתי עובדת, לא עובדת, אני מכיר את הציבור החרדי היטב, יש רבים שם עובדים, אבל בוא תעשה לנו סדר, מה קורה היום? טוב, אז ערב טוב בועז, באמת החברה החרדית עובדת, והנתונים של הלמ"ס מראים שביחס לאוכלוסייה הכללית, בשנת 2020, אפילו הפתעה, האחוז העבודה בחברה החרדית עלה. גם אצל הנשים וגם אצל הגברים. הנה, אנחנו רואים את הנתונים בדיוק על המסך, כן. נכון, אנחנו רואים את הנתונים, ואנחנו רואים פה עלייה אצל הגברים שממשיכה, עלייה אומנם מתונה. לדעתי, לולא הקורונה, היינו רואים גם עלייה הרבה יותר משמעותית. זאת אומרת, זה כולל חלטים וכולל הכל ועדיין יש עלייה. נכון. כן צריך להסביר פה כמה דברים על הנתונים. דבר ראשון, חלק גדול מהאוכלוסייה החרדית עובדת במקצועות החינוך. מקצוע החינוך זה מקצוע שפחות נפגע מהקורונה. לעומת מקצועות אחרים כמו התיירות, שיש בהם פחות חרדים, או המלונאות, ושם הפגיעה הייתה הרבה יותר גבוהה עם החלטים. מעבר לזה, אני חושב שכמו שאמרתי, יש פה תהליך מתמשך, בסיוע של משרד העבודה והרווחה שתומך בזה. במקרה שלנו פה בירושלים, גם עם הרשות העירונית לתעסוקה בירושלים. ובסוף כל המאמצים האלה נושאים פרי. התהליכים האלה של חרדים שמשתלבים בהכשרות מקצועיות, שמשתלבים בלימודים, בסופו של דבר רוכשים מקצוע, ואז הם בשלים יותר להיכנס... אז מה זה היה עד היום? לא נתנו להם ועכשיו נותנים להם? אין ספק. כי אתה רואה שהם פותחים להם דלתות, אז הם באים. אין ספק שחלק מהמהלך שקרה פה ב-2014, של בעצם שחרור הפקק שנקרא לזה הגיוס לצהל, אפשר להרבה חרדים לצאת לעבוד בצורה מסודרת, והם בהחלט ניצלו את זה. זה בהחלט היה איזשהו פקק, איזשהו חסם, היום החסם הזה ירד בצורה משמעותית, וכתוצאה מזה יותר חרדים מרגישים יותר בנוח להשתלב. אני אגיד עוד נתון שמעניין מתוך נתונים שאנחנו רואים בשטח, מה שקרה עם הקורונה זה שאנשים שלא עבדו למשל בצורה מסודרת, פתאום ראו שאלה שעבדו בצורה מסודרת זכו להגנה מהמדינה, ועכשיו הם גם רוצים לעבוד בצורה מסודרת, הוא רוצה לעבוד עם תלוש. השכן הסתדר ואני לא. נכון, הוא רוצה לעבוד עם תלוש, הוא רוצה להרגיש מוגן, הוא מבין פתאום את העוצמה של להיות חלק ממערכת העבודה המאורגנת. יחיאל, יש לי שאלה, כי בסוף אנחנו רואים שהשנה, כל תקופת הקורונה, דווקא הפער בין המגזר הכללי למגזר החרדי לכאורה התרחב, כל הסיטואציות שאנחנו רואים ברחוב, של המחאות והאלימות לכאורה והלוויות וכל זה, נראה שמאוד התרחקנו. אתה מלמד פה על תופעה הפוכה, על נתיב הפוך. היכולת של אנשים לעבוד, היא בעצם, או היציאה שלהם לעבודה, בעצם מחברת אותם גם יותר למרכז העשייה הישראלי, לציבור הכללי. איך אתה מסביר,
מה לדעתך יקרה? אנחנו הרי לא יודעים, אנחנו עדיין לא בפוסט הקורונה, אנחנו בתוך הקורונה עדיין. מה לדעתך יקרה בשוק התעסוקה? מה הדבר הזה שנקרא הקורונה עשתה למגזר החרדי בהקשר של שוק התעסוקה? אני מקווה שבהקשר של שוק התעסוקה אנחנו נראה עכשיו יותר חרדים שרוצים לבוא לעבוד, ומצד שני שהמגזר הכללי לא יפנה להם עורף. למרות כל מה שראינו, ואני אומר לך, מצוות העובדים שלי במרכז כיוון, ומהרבה חרדים שאני בא איתם במגע, שחלקם לא בעד ההפגנות, ומתנגדים לדברים האלה, ושומרים על הכללים ומשתדלים ביחד. אבל אני אגיד לך עוד משהו. אני עושה זום עם העובדים שלי שעובדים מהבית. אתה יודע מה זה לעשות זום עם עובד או עובדת שברקע שלה שלושה וארבעה ילדים שיושבים עליה, ואתה רואה אותם במסירות, עובדים ומנסים ומשתדלים? אני חושב שיש פה הרבה רצון. ואם אנחנו נדע לחבר את הרצון הזה למשאבים של משרד העבודה והרווחה, ללא ספק נצליח לקדם עוד את תעסוקת החרדים. כן, בהחלט מעניין לשמוע את הנתונים האלה, יחיל המויאל, מלכן מרכז. כיוון. כיוון, שזה הכוונה בעצם. נכון. מבית קרן קמח. אם אין קמח... אין תורה. זה מסתדר לך, בלי קשר, זה לא היה משם, אולי שזה כן משם, אבל זה מסתדר. אז תודה לך על הנתונים המודדים האלה והיפים. מי שחושב שהחברה החרדית לא עובדת, אז החברה החרדית גם עובדת, וצריך לומר גם תורמת. בהחלט. לא מעט. יש לא מעט תרומה בחברה הזאת. אז תודה לך, יחיאל, ואנחנו רוצים לקפוץ חזרה לכנסת, לשמוע מה התחדש, מה מתחדש, אם נשאר עוד מישהו בשמאל שיכול ללכת הביתה, או שכבר לא נשאר שמאל. בואו נשמע מה קורה שם, ליטל שמש והלל ביטון רוזן. לא שומעים אותנו, עוד מה תשמעו אותנו. הנה, עכשיו, עכשיו כן. כן, כן, אנחנו שומעים אותך. פשוט כששמים את המסכה, זה משפיע על יכולת השמיעה. ויכולת הריכוז. כן. אז מה, מה קורה? מה חדש? שעה ועשר, עשר דקות לסגירת הרשימות. כאן עדיין מתוח. איימן עודה היה כאן ממש לפני זמן קצר. שמע, עד הרגע האחרון עוד לא ברור מה קורה עם הבית היהודי, מה קורה עם חגית משה, בינתיים בנימין נתניהו משריין, מוסיף עוד שריונים לליכוד. כן. אז קודם כל לגבי הבית היהודי, אנחנו מבינים שוב שיש איזשהם מגעים וניסיונות באמצעות רבנים בעיקר, ליצור איזשהו פריצת דרך, ובסופו של דבר כן להביא את חגית משה לתוך רשימה מאוחדת. אני עכשיו מבין שבכלל סמוטריץ' מבקש שזה יהיה חלק מהאיחוד הלאומי ולא הבית היהודי, זה מסתבך. אבל מבחינת שריוני הליכוד, כאמור, במקום העשירי גלי דיסטל, במקום ה-26 כנראה אורלי לוי תשתבץ שם, במקום ה-28 חבר הכנסת אופיר סופר מתוך רשימת הליכוד, כן נציג האיחוד הלאומי, כן. ובמקום ה-36 הוא כרגע שמור לבית היהודי, לחגית משה, אם היא תחליט ללכת ביחד עם סמוטריץ'. במידה ולא, יאיר גבאי, עורך דין, ירושלמי, בועז גולן מכיר אותו מצוין, גם הוא היה מגיע לתוכנית שלו, 39 כאמור, נעיל זועבי ובוריס הפליצ'וק במקום ה-40. שאנחנו יודעים שחגית משה גם קיבלה הצעה להיות שרה בכנסת הבאה. קיבלה הצעה להיות שרה, קיבלה שריון בעשירייה הרביעית של הליכוד, קיבלה את המקום השני באיחוד הלאומי, אבל כרגע כנראה שזה לא מספיק. שבינתיים צריך להגיד מה שעובד לטובתו של נתניהו היא העובדה שהשמאל עדיין מחולק, למרות נטישה של אופר שלח ורון חולדאי, עדיין יש עוד מפלגות שככה מגרדות את אחוז החסימה, ומהצד השני התפלגות, הפיצול של הרשימה המשותפת, גם זה משחק לטובתו של נתניהו. אחד משמעית, הפיצול פה של הרשימה המשותפת, ראינו כאן את מנסור עבאס לפני זמן קצר, וגם ראינו כאן את איימן עודה, שכמובן דיבר פה בזלזול לעבר העמדה של ערוץ 20, אנחנו כמובן לא סופרים את המתדלק טרור הזה. בסופו של דבר, העניין והפילוג הזה של הרשימה המשותפת יכול להוביל למצב שהיינו כפסע ממנו במועד א', שבלד עברה כנראה באמצעות קולות מזויפים ונכנסה על חשבון מפלגת ימינה, ואם זה היה קורה, היו, אם אני לא טועה, כ-8 או 7 מנדטים סך הכל לחברה הערבית בתוך הכנסת. אם רע"מ לא תעבור את אחוז החסימה, זה צריך להגיד, יהיה מכה לגוש השמאל, לגוש שמבקש להחליף את נתניהו. כן, אז אנחנו כאן ממשיכים לעדכן אתכם, בועז. תודה, תודה רבה לשניכם שם. כיף לכם, לא משעמם, מה? או שכן משעמם, אני לא יודע, טוב. איתמר פליישמן מצטרף אלינו, אהלן. בסדר, אולי אתה תגיד לי מה קורה. חבר השבוע. אחלה שבוע. איך, שאתה שואל מעניינים בחמישי בערב, תמיד אמרה. כן, אבל אני אגיד לך, בוא ניקח את עצמנו 48 שעות אחורה, קצת פחות. ציונות דתית מפורקת,
חשש בימין, ופתאום תראה איפה אנחנו נמצאים, ואני חושב שהסיפור הזה של חגית משהו פחות, אם הגברת לא תיכנס, פשוט תתעדה. כן, אני לא מבין למה אנחנו, למה במערכת, לא אנחנו, למה המערכת הפוליטית בכלל עדיין מתעסקת כן. בה. אין לה מנוף. שום אין מנוף. אין לה מצביעים, אין לה שום דבר שיכולה להביא למעט רק עוד מיליון שקל. איתמר, אני אגיד לך למה, לא רק בגלל כסף. לא יודע, אולי לליכוד זה... לא נראה לי שבמצב של הליכוד של המימון בחירות, המיליון שקל האלה, זה מה שיעשה את ההבדל, ומי שכן היה צריך את הכסף כבר לא בתמונה, אז אני... בדיוק. אני אגיד לך למה כן הם סופרים אותה. כמה קולות היה חסר לבנט להיכנס? אלף, מה זה? 200, משהו כזה. אחרי הטראומה הזאת, באותו סיבוב, אף אחד לא רוצה להביא גם לא אלף קולות. כן, אבל כרגע... עכשיו, לבית היהודי... אף אחד שם משהו צריך את הקולות האלה. לבית היהודי, יש לך, כי הוודאות לגבי המעבר של אחוז החסימה של סמוטריץ' ובן גביר, הוא לא 100%, בוא, עם כל הכבוד, תחבר את המספרים, אתה תראה שהם לא כל כך, הם מתנדנדים. העוד 10,000, 5,000 קולות, בסוף צריך לזכור, לעומת האיחוד הלאומי, לבית היהודי יש הרבה יותר שטח במוניציפלי, יש לו נציגים בכל מקום, צריך את החיבור הזה, העוד 1,000, 2,000, 4,000 קולות, יכול להיות רמת. תגיד, בועז, מה אנחנו מדברים על זה בכלל? אתה מדבר על הדברים החשובים. בוא נדבר על מה קורה בעוד כמה דקות. אני ראיתי אותך, בחוץ ישב כאן אוהד מכבי. אני ראיתי שאתה מצמצת קצת, שאולי זה לא הולך להיגמר טוב לאוהד מכבי חיפה. לא יודע, חמש פער, אני לא זוכר דבר כזה בשנים האחרונות. עדיין רואה אותך הכל. מבחינתי זה כבר טוב. אבל לא, לא, זה כבר טוב. אבל ראית איך ברדוקו נדלק כשאומרים לו את המילה כדורגל? כן. איך הוא נדלק? לא, גם ראיתי שהוא כזה שאמרת לו, תראה ממקום ראשון, הוא כזה... אבל בגלל זה הזכרתי שלפעמים מסתכלים על הטבלה מהצד השני שלה גם. אבל כן, זה בעיקר מכבי תל אביב היה פעם כמה שנים טובות כאלה, אבל אנחנו בסדר. כן? תהיה אליפות? תהיה, תהיה. די. תהיה אליפות. בלי קהל, אבל תהיה אליפות. אני מרגיש את הלחץ כבר. איזה לחץ, נו. תתרגלו, צריך לחזור אחורה. אתה יודע מה הכי מעניין אותי? כן. אם נחזור למגרשים קודם? נחזור השנה בעונה הזאת למגרשים? אני אוכל ללכת למשחק כדורגל? אני לא רואה את זה עוד העונה הזאת. אולי, אולי. אולי בסוף. באמת? זה ישפיע על בחירות? לא אכפת לי, אני כל כך רוצה ללכת למשחק כדורגל. אם כן זה יהיה. אתה יודע, לא, על זה השאלה שלי. זה מעניין. אני לא. עוד בית"ר, אתה יודע. נתניהו צריך כדורגל. אני אומר ככה, במקום שנתניהו ייסע למצרים לפגישה עם הסיסי, שאחרי שמשחק סיכום העונה יהיה עם קאר. טוב, בדקה שנותרה לנו, מה יש לנו עוד מעט? דבר ראשון, מה שיהיה לכם זאת עם ז'קט. פשוט שכחתי לשים אותך. ראית אותי היום? תראה מה זה. אתה נראה, אבל תמיד פגז. מה זה פגז? פגז תמכות, כמו שאומרים בגז'אז, כן. אז יש ז'קט, לא לדאוג, כל מי שמודאג. בית, אנחנו נדבר כמובן על סגירת הרשימות, ונעדכן משם באופן שוטף. נשמח לעידם של השמאלנים שהתרסקו היום, וקצת נהיה עצובים אולי על המפדל ההיסטורית, וכתב אישום נגד המחבל שרצח את רות אורגן, שמקום דמה שישב כאן קודם בעלה. ריגש. ראיתי, אני אגיד לך, זה אפילו לא ריגש אותי, זה היה מעורר השראה בעיניי מה שהוא אמר. הוא היה מאוד, מאוד מציאותי מצד אחד, ומצד שני מאוד נחוש. ענייני מאוד. כן, היה בן אדם נראה שולט בדברים. והיו איתי ביני אשכנזי ואבי גרינצג וסמדר שמואלי, שאני עוד לא יצא להיות איתה באותה פאנל ונראה איך יהיה. אבל בינתיים זה נשמע לי יותר מוכר מרשימות אחרות. כן, עד עכשיו כל השמות... אתה יודע מה, זה מה שצריך לומר, זה אפילו פה... הרשימה הזאת תופסת, הרשימה הזאת... טוב, עכשיו... כן, וגם אומרים לי שאני צריך לחתור לסיום. בואו נחתור כולם, בואו נתחיל בחתירה. אז תודה רבה. אחרינו, הדפים אומרים לי גם הדפים. בסדר, גם הדפים. יש פה הרגלים של השעה הזאת, המיוחדים. אז זהו, עד כאן חברים, הסיפור המרכזי, אחרינו הפטריוטים ויש עוד ערב שלם, ולילה שלם, ורשימות, וכל מה שאתם רוצים, ונמשיך לדווח. המשך צפייה מהנה. ביי ביי בינתיים.